שלום. אבל אנחנו עושים וידאו כרגע. אנחנו היינו בתקופת הזאת. עושה וידאו. לא, כדי לחדש את הצ'יפ החדש, היא הביאה לי... את הצ'יפ החדש. הבאתי לו, קרתי לי תורן. מה שהיה לי בארון, מה שהיה לנו בארון? מה, 8 ג'יגה? אז מה? יש לנו דיסקונט. הנה, אם כי. מה שלומך? קשם. בן? יש את מה שאת הבאת לי, נכון? רואים אותי? כן, רואים אותך. יפה. רק שנייה. הבאת לו את ה... וזה מה קורה? טוב, תגידו, אחר כך, אחרי האוכל אנחנו...